שמו של הארגון שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם, קצת מטעה. שומרי משפט מגדירים את עצמם ארגון שפועל למען זכויות אדם, אבל רוב הפעילות שלהם עוסקת בקידום פעילות אנטי-ישראלית בשטחי יהודה ושומרון. תחקירנים שתולים של ארגון עד כאן הצליחו לחדור למרכז הפעילות של הארגון, והם חושפים את דרכי הפעולה ואת החיבור שלהם לארגונים אנטי-ישראלים. לתאיוש הקשר הוא מאוד אדוק, זאת אומרת, הייתי אומר שזה אפילו ארגון השטח שלהם, זאת אומרת, זה פעילי שטח שלהם. אני חושב, בשעה הראשונה שהגעתי לשם, שאלו אותי אם אני רוצה להצטרף לפעילות של תאיוש בשטח בשבת. היו בעבר העברות דרך שומרי משפט לתאיוש, שאנשים שרצו לתרום לתאיוש ולא יכלו. בגלל שהם אין להם, זה לא עמותה מסודרת, כן, זה בגלל זה. יחיאל גריינמן היה סגנו של אריק אשרמן, רב רפורמי ששימש כנשיא שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם. הוא סיפר לתחקירן של עד כאן כי רוב הכספים מגיעים מתרומות של יהודי התפוצות. טוב, שומרי משפט זה הארגון בארגוני זכויות אדם עם אחוז הכי גבוה של תרומות מיהודים, זה מגיע ל-50%. עצם התרומות של יהודים זה תוצאה של הזדהות. מתברר שאחוז גבוה מהכספים שמגיעים לארגון מועבר בדרכים עקלקלות לארגוני שמאל קיצוני, בהם שוברים שתיקה ותאיוש. זה צ'ק שהועבר על ידי ארגון רבנים למען זכויות אדם לעזרא נאווי, ממקימי ארגון השמאל הקיצוני תאיוש. זה גם פולש, גם עובר על החוק וגם מטריד. הכספים של הארגון מגיעים גם מממשלות זרות. Why it's so urgent? This is all documentation from a really big grant that we got from a foreign government. And now all this is documentation showing where we spent the money. המון המון כסף שמסתובב, אבל לא ברור לאן. ההרגשה שלי הייתה שבעצם יש איזושהי פעילות שקורית מאחורי הקלעים, והרוב הארגון אפילו לא יודע מזה. אז לאן הכסף הולך? לפי מה שמספרים המתנדבים, יש הרבה כסף בארגון, אבל הוא לא בהכרח מופנה כדי לסייע לחלשים, אלא לפעילות פוליטית אנטי-ישראלית. אני לומדת שלא עושים הרבה. מעבירה בית? כן, יש להם הרבה כסף, אבל עכשיו עושים משהו עם הבדואינים, יש לנו 500 שקלים בשביל שתי שבועות זה לא נורמלי. אמרנו רבנים, מתברר שבארגון פחות מקפידים על שמירת שבת. המון תורמים קהילות יהודיות בארצות הברית. כן, זה כלי חזק. זה הקישור שלהם איתנו, הוא כזה, הוא עדין. למה? דווקא כסף יעזור, לא? כי אנחנו פועלים בשבת. אז הם יודעים מזה, אבל תורמים הפן הדתי שם הוא מאוד חלקלק, הייתי אומר, הוא צד שנוח ומעניין להגיד שאנחנו פועלים בשם הדת, ושלא נוח, אז אין בעיה, בוא נשלח עובדים לשבת, ונעשה ונתמוך באנרכיסטים ונתמוך ברוצחים ונהיה מקושרים לאנשים קיצוניים ולחמאס גם אם אפשר. רבנים, זכויות אדם, שומרי משפט, ביטויים מרשימים, אבל שפורטים אותם לפעילות של רבנים למען זכויות אדם, מתבררת מציאות שונה לחלוטין של ארגון שמטרותיו בעיקר פוליטיות.